זה הרגע שבו מי שנמצא במוקד מבצע הברחות סמים חובק עולם, והיה משוכנע שהצליח להגיע בשלום לרגע הסיום של המבצע, מבין שלמעשה הוא נלכד. ביחידה המרכזית של מחוז חוף במשטרה כינו את הפרשייה הזאת השטיח המעופף. והחקירה שהסתיימה היום בהגשת כתבי אישום נגד שלושה תושבי פתח תקווה בשנות ה-20 לחייהם, החלה לפני כחודש וחצי בפרו. Las autoridades han desarticulado una banda conocida como Los Ángeles de Mustafa, cuyos integrantes impregnaban alfombras decorativas con cocaína líquida. Todo para llevarla לדרוגה אסתה ישראל. זה מתחיל בחבילה שמוזמנת מפרו לישראל ובחבילה שטיח. השטיח למעשה נתפס במכס בפרו, שם נמצא סם לראשונה. הקוקאין שהיה בתצורה של שעבה הודבק אל חלקו הפנימי של השטיח. את השטיח העברנו למעבדה והבנו כבר שמדובר בקוקאין, לא ידענו את הכמות. בשלב הזה יודעים במשטרה רק את זהותו של מי שרשום כמזמין השטיח, אביאל אל גרבלי. לכן מתבצעת תחבולה שמטרתה לתפוס את כל מי שמעורב בניסיון יבוא הסמים. השטיח הוחלף בשטיח חלופי. השטיח הגיע אלינו, אנחנו החלטנו להתקין בו את האמצעי. Los contactos con policías antinarcóticos del Estado de Israel que permitió la desarticulación de esta organización criminal denominada Los Ángeles de Mustafa. לפני חודש בדיוק משלם אל גרבלי את הסכום הנדרש כדי לשחרר את השטיח מהמכס. 4 ימים אחר כך מגיע שליח הדואר שלמעשה הוא שוטר סמוי ומוסר לאל גרבלי את השטיח החליפי. לא ידענו לאן אנחנו מתגלגלים, זה סוג של אירוע מתגלגל, האמצעי בפנים ואנחנו מחכים לראות מה קורה איתו. אחרי שהנאשם המרכזי ליאור אמונה מקבל את השטיח מהנאשם הנוסף תמיר אומולה, הוא עולה לדירתו ובעזרת שכן מנסה לפתוח את האריזה. מיד אמונה יגלה שבתוך השטיח החליפי שקיבל לא מוסלק קוקאין, אלא מצלמה. אחר כך הוא יסתיר את השטיח בארון כיבוי האש של הבניין וימלט לדירת מסתור, שם הוא נעצר כמה ימים אחר כך. כמו חברו מולה, גם הוא שמר על שתיקה בכל חקירותיו. La única manera de agarrar a los principales miembros de esta organización criminal israelí es golpearlos de sorpresa.